אמרתי לנהג, אמרתי לו, just together, כאילו תשאיר אותנו רק, כאילו רק ביחד. אמר לי, בטח, בטח. ובאמת נשארנו ביחד, באופן מפתיע. לא, הייתה לי איזו תמונה בראש, כאילו, שאני יושבת בתוך כלא, קשורה, גל וטל יחיו בעזה, כאילו זהו, הלכו החיים, כאילו, הלכו ה... זהו, עברנו לגור פה. או היינו מתהלכות לפעמים, והיינו מבקשות ללכת, לחילוץ עצמות, להניע את הגוף. הם היו אומרים לי, אם את הולכת לסלון, תגידי לי שאת הולכת. אגם, את עשית כושר? כן, קצת. מה המחבלים אמרו שאת עשית כושר? אמרו לי, בראבו. שזה חשוב מאוד שאני עושה את זה. את ואני עשינו, ואז אני ניצחתי אותה. ובגלל שאגם כמובן עושה כושר, אמרו, רגע, אם חי ניצחה אותה, אז בוא נעשה איתה. ואז אחד מהם, הצעיר, עשה איתי הורדת ידיים, אבל הוא הביא מגבת. כדי לא... כי אסור לו לגעת בי. אישה היא מאוד... אישה היא קדושה שם. הם נתנו לה שם מאוד יפה. שם ערבי מאוד יפה. סלסביל. זה מים, זה כתוב להם בקוראן, מים מתוקים כזה. מתוקים. עכשיו אמרתי לו שזה קטע, כי השם שלי בישראל זה אגם.